כוח של נתינה וויתור, רבותיי, אין עליו בעולם הזה. כוח של נתינה וויתור, רבותיי, מי שמוותר, השם לא נשאר חייב לו אף פעם. הקרב לא חרץ את לשונו, ויש לו תאווה גדולה לנבוח. הוא רוצה לנבוח. זה המציאות שלו. אנחנו לא יודעים, יכולים להבין את זה, אבל זה התאווה של הכלב, לנבוח. והכלב לא חרץ. אמר הקדוש ברוך הוא, מה שכרו של כלב ובשר בשדה טרפה לכלב, תשליכון אותו. ובשר בשדה טרפה לכלב, תשליכון אותו, או מכור לנוכרי. החמור הזה היה נאלץ לסחוב את המסע של עם ישראל, כל אחד 90 חמורים לובים. וזה הגמרא במסכת בכורות שאומרת, מפני מה נשתנו פטרי חמורים וסוס, חמורים מפטרי סוסים וגמלים? למה אלה סחבו את המסע של עם ישראל, אז יש להם פדיון פטר חמור. יש לו קדושה לחמור הזה. חמור קדוש, נו, בונו של עולם, יש אבסורד יותר מזה, חמור קדוש, חמור קדוש. כן, ויתור. ויתור. צריך לדעת, רבותיי, שאדם לפעמים חושב שהוא יוותר, הוא יפסיד. אמר הרב שטיינמן עליו השלום, בחיים שלי לא ראיתי מישהו שוויתר והפסיד מהוויתור שלו. מוויתור רק מרוויחים. אנשים נלחמים אחד בשני. משפחות במשפחות, שכנים בשכנים. על חנייה, על שטויות, על הבלים. סתום את הפה שלך, תעביר רח שלי. יכול להיות שבגלל ויתור של חנייה יוותרו לך על ניתוח, שאתה יכול למות במהלכו, אתה לא מבין את זה. רבותיי, ויתור זה דבר אצל הקדוש ברוך הוא, לא נלקח צ'יפס, לוקחים את זה כדבר גדול בשמיים. תוותר, בן אדם, תוותר, מישהו פגע בך, סתום את הפה. סתום את הפה, תעביר. נושא אבון ועובר על פשע, למי נושא אבון? למי שעובר על פשע, כל המעביר על פשעיו, מעבירים לו, מעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל חטאיו ופשעיו. מה זה מעביר על מידותיו? ותר! סתום! שתוק, שתוק, שתוק. והמשכיל בעת ההיא, ידום. שחרית שרת שח שלי, סגור את הפה.